אוקיי, שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי שלנו. ירין, אני לי, זאת ירין, אנחנו נראה לכם איך עושים. היום ירין תראה לכם, אני עשיתי את הסרטון הקודם של הקלוקיטי, עכשיו היא תעשה את הסרטון שלה, של הפרחים. אוקיי, עכשיו אני אתן לכם את הסרטון של הפרחים כמו שהבטחנו בפעם הקודמת. אני לקחתי 3 ציפורניים מלאכותיות, ואני אדגים על הציפורניים האלה 3 דוגמאות. קודם כל, לוקחים לק כחול. זה סגול בקיצור. סוג של, זה רק ככה כזה, של סוויט גרל. אתם לא חייב של סוויט גרל, אבל זה מה שאני לקחתי. צובעים את כל הציפורן, מורחים על כל הציפורן את הלק ככה, כאילו זה שמיים כזה, ככה, ולוקחים מנקד, לוקחים לק ירוק, שופכים טיפה על דף, אם אין לכם מנקד אז אפשר לקחת סיכת סבתא ופשוט לפתוח אותה ככה, פשוט פותחים אותה ומשתמשים בזה כמנקד. אני לקחתי מנקד אמיתי לצורך העניין. לוקחים טיפה על המנקד ופשוט מסרטטים גבעול. מסרטטים גבעול. כך. ככה. עכשיו לוקחים לק אדום. לי פשוט יש לי מברשת דקה, אז כן, מברשת דקה זה כזה ככה בא. כן. אז אני לא צריכה מנקד. אם אתם רוצים אתם יכולים להשתמש במנקד למי שאין את המברשת הדקה. אני לא לקחתי כאילו ממש אדום, לקחתי אדום בהיר. גם לא חייב רק אדום, אפשר כל מיני, נגיד ורוד בייבי, סגול, כל מיני. ופשוט עם האדום מתחילים לעשות פרח. לא חובה לעשות את הפרח הכי מדויק בעולם, זה יפה, כאילו זה יפה כמובן בלי זה. מסרטטים ופשוט עושים עוד גבעול. לא עושים, מי שכמוני, מי שלא יצא לו כל כך הרבה יפה הפרח, הוא יכול לקחת מדבקה, כאילו לא מדבקה, כזה, פרח כזה, ככה, שמביוטי קר, ופשוט להדביק על הגבעול. ככה, בצורה כזאתי, שזה יותר יפה ככה. אז מי שאין לו, אז הוא יכול לעשות בצורה של הציור, אבל אני אדביק, כי זה ייקח לכולנו זמן, שלא יבזבז לכולנו זמן.
ואני לקחתי שתי דגמים, גם כחול וגם ורוד, אז אני גם עשיתי גם ורוד בציפורן אחת. אוקיי, זה, עושים את זה באצבע הזאתי, אני כאילו די עושה את זה באצבע הזאתי, ככה. ועכשיו לדוגמה השנייה, לוקחים לק צהוב, צובעים את כל הציפורן, ככה, בצורה כזאתי. ולוקחים את הלק הוורוד, אני משתמשת בוורוד בייבי. ופשוט לוקחים, כאילו, שופכים טיפה לדף. ככה, בצורה ככה. ופשוט מתחילים לעשות נקודות על הצהוב. אני רק מזכירה שלא חובה לעשות הכל באותם הצבעים, אני פשוט יותר אוהבת את זה ככה. ככה. כאילו התייבשו. אז לא ילך רק אם להשתמש. ופשוט עכשיו לוקחים את הלק הוורוד. הבנתי. ככה. ולוקחים את הצהוב. וגם שופכים אותו. לא, תראי מה הוצאת. מה? זה מערבב את הלק. מה מצחיק, ירין? עכשיו תרימי אותו ותכניסי. אין מה לעשות. את הוצאת את הכנסת. ככה. לוקחים את הצהוב. ועושים נקודות. אותו דבר, רק הפוך. 10 צבעים. כמו זה. הפוך. תביאי. תראו, אני לא כל כך ממליצה על אותם צבעים, פשוט זה, כאילו, תראו, אני עשיתי כל אחד בנפרד, שכל אחד אתם יכולים לקחת למקום אחר, נגיד את זה לימי הולדת, וגם את זה לימי הולדת, וזה יותר ליום יום. לי סיום, לי היא, טוב, נראה לי פשטה את הרגל, הנה היא. אוקיי, אז נתראה בסרטון הבא שלנו. להתראות. הוא יכול להיות שזה תסרוקת, אנחנו לא יודעות עדיין, אז ביי.